יש לנו היום לדבר על משהו קצר, אחר כך אנחנו נדבר יותר בהרחבה על פסח שני. אבל לפני שדבר על פסח שני, אני רוצה כאן, הופתעתי, אולי זה השגחה פרטית, ודאי שכל דבר שנעשה בעולם זה השגחה פרטית. אני פותח ספר שלי, אני מוצא כאן מדרש ישן, שאספתי אותו, הוצאתי אותו מהמדרש ציטוט, ובדיוק הוא מופיע לנגד עיניי. פתחתי ספר ש... לא יודע למה פתחתי אותו אפילו, פתאום אני מוצא את המדרש ואני קורא אותו מחדש. במדרש כתוב כך, מוצר מדרשים, דברים לא ברורים. זה מצד אחד. מצד שני, מספר לי אחד מבני השיעור הרוסי, מספר לי דבר נפלא, ואם נקשר את הכל ביחד, אז הדברים הם מדהימים. הוא מספר לי ככה, שהוא מסתכל בתקשורת הרוסית, הוא רוסי, מסתכל בתקשורת הרוסית, ומעלים על נס את חוזת העתידות שהייתה פעם. הייתה פעם בבולגריה אישה גויה, עיוורת, חוזת עתידות. היא אמרה, כשסוריה תיפול, אז זה יהיה ממש מה שקוראים מלחמת יום הדין של כל העולם. מה שאצל לאומות העולם יש לזה שם מיוחד אפילו. מלחמת אחרית הימים, מה שנקרא. מה שאצלנו זה נקרא גוג ומגוג. ועל סוריה. מה זה סוריה? מה שייך כאן סוריה בעניין הזה? בדיוק. עכשיו יש הרי כל הזמן מלחמה בסוריה שמתמשכת ללא הכרעה. משני הכיוונים יש. מה זה כעניין? אז תמיד הסתכלנו במדרש הזה וניסינו להבין אותו. הנה אנחנו יכולים לקשר את הדברים הללו, מה שהיא אמרה, שני דברים היא אמרה, שאז היו בלתי מובנים לחלוטין. היא אמרה שכשסוריה תיפול, ועכשיו התקשורת הרוסית מעלה את זה על נס כל הזמן, ואנחנו תכף נסביר קצת יותר את העניין יותר בהרחבה, והיא אמרה עוד דבר, שהנשיא האחרון של ארה״ב יהיה כושי. שני הדברים האלה נראים אבסורדים, בואו נראה מה שקורה כרגע, ואני אסביר, נקרא את המדרש. המלך הרביעי שיעמוד עליהם, אוהב כסף וזהב, הוא איש שחור, איש שחור, כושי. גבעה קומה, האם זה לא מרמז כאן כאילו גם על אובמה? זה דבר אחד. דבר שני, מה שכתוב פה כך. ואם דרך כוכב מיעקב, מה שמסמל את אחרית הימים של המשיח, אז הוא לומד ככה, יקום כוכב אחד במזרח, בראשו שבט, והוא כוכב של ישראל, שלמר דרך כוכב מיעקב. ואם יהיה לטובתם של ישראל, הוא. ואז יצמח מה שם דוד. זה לך עוד, זה מה שכדאי. אני לא הבנתי את כל המדרש, אבל פה זה מעניין מאוד. זה לך עוד, כשאתה רואה שנפל נירון מזרחי שבדמשק, נפלה מלכות במזרח, ואז יצמח הישועה לישראל. ומשיח בן דוד בא ועלו לירושלים והתאגו עליה שנאמר בנביא מירושו ארץ והתאגו על רוב שלום. הקל ברחמה וישלח לנו הגואל במהרה בימי אמן. זה מדרש שמעון בן יוחאי. מה כתוב פה? נירון מזרחי שבדמשק. טוב, לא חשבנו אולי זה כינוי לאסד, לא. פתאום אני רואה גיא בכור שהוא מומחה למזרחנות, מומחה גדול, קורא ל... פרס, לנהגי פרס, נירון. למה? כי נירון, כשרומי עלתה באש, הוא עמד וניגן, עמד במקום גבוה צפה ונהנה לראות איך שכל עולה באש, וניגן ושמח. אנחנו רואים את זה, אסד, בדיוק הורס את המשק, את העיר, את ממש כל רוסיה, כל סוריה נהרסת כל הזמן. זה הזכיר לי את נירון, והנה אני פותח את ה... ויקיפדיה, מסתכל שם ואני רואה, רציתי לדעת אם זה נכון, שנירון זה באמת זה שרומא נשרפה איתו. אני רואה שזאת אומרת, לא הוא שרף את רומא, אלא רק שהוא עמד ושמח כשרומא עלתה באש. רוב רומא עלתה אז באש והוא עמד ושמח. ניגן בכלי נגינה, עמד במנהלת שפה ושמחה. אז הוא משווה, הוא קרא לזה פשוט נירון, כנראה לשלטון הפרסי שעומד לשרוף את כל המזרח התיכון, כל המזרח. אז תראו את הלשון כאן של המדרש, גיא בכור ודאי לא קישר את זה למדרש הזה. זה לך עוד, כשאתה רואה שנפל נירון מזרחי שבדמשק, נפלה מלכות בני מזרח.
פרס היא מזרחית לנו, ואז תצמח הישועה לישראל. זה דבר שכדאי לשים לב אליו. ואני אוסיף יותר. מה שיש לנו מסורת שאני לא כל כך הבנתי אותה נכונה, אבל אולי עכשיו זה תבין את זה יותר. סוריה, רוסיה, אותם האותיות. מקובל אצלנו שכשבמלחמת העולם השנייה הערבים מרדו בבריטים, הצטרפו לגרמניה. בעיקר זה היה מרד בעיראק, ששם היהודים גם כן הצטרפו לצבא הבריטי ולחמו, שם משה דיין איבד את העין שלו במלחמה הזו. זה היה גם בסוריה. אמרו אז שהמקובלים התפללו לקדוש ברוך הוא שיחליף את סוריה ברוסיה. ואז גרמניה באמת תקפה את רוסיה, וכאן באמת השתלטו על המרד, ובינתיים תקפו את רוסיה, ושם הייתה מפלה, אחת המפלות הגדולות של גרמניה ברוסיה. רואים כאן שסוריה, רוסיה, אנחנו רואים גם עכשיו בדיוק, יש בסוריה, יש גם ברוסיה. המלחמה, זה די מלחמה יש שם, זה אמנם כרגע די לא ידוע כל כך, אבל מי שצופה בתקשורת אמר לי שרואים הרוגים משני הכיוונים, כל הזמן מצלמים הרוגים גם בצד הרוסי וגם בצד האוקראיני. בגמרא במסכת מגילה כתוב, כאשר הרי ישראל נותנים את פריים, זה סימני הגאולה, ואז רשעים מקבלים את עונשם, אוקראינה עשה לנו את גזרות תחתת, אוקראינה הייתה ששותפה לגרמנים, עשה את באבי יאר, ועכשיו מקבלת את עונשה. ולא רק זה, אולי גם זה קשור לזה, מה שראש הממשלה לשעבר מקבל את עונשו, שהוא רצה לעשות את ההתכנסות, מי שזוכר את התוכנית שלו, ולכן הוא נפל במלחמת לבנון השנייה. במלחמת לבנון השנייה בהתחלה היה הצלחות גדולות, ואז הוא חשב לרכוב על ההצלחות ולהעביר את התוכנית שלו, התכנסות, לעזוב את השטחים בלי חד צדדי. וכדאי שנשים לב לתאריך איך פרצה מלחמת לבנון השנייה. מלחמת לבנון השנייה פרצה בעקבות שני דברים. חטיפתו של גלעד שליט היה בכ"ט סיוון, ותזיין תמוז נחטפו גולדווסר ורגב, השם יקום דמם. ובעקבות זה, בהתחלה נחמו בעזה, ועזה לא היה רציני מדי, אבל בלבנון, בגלל החטיפה של השניים האלה, ניתן מלחמת לבנון השנייה. בהתחלה היה הצלחות. בסוף הקדוש ברוך הוא סובב שהייתה מפלה מסוימת, ואז כל המלחמה הזאת נידונה לכישלון, ואז כאמור שדול מאוד ירד. ואז התגלגלו כל הדברים ונתפסו כל השוחדים שלו ומעשי השחיתות שלו, עד שהיום אנחנו כבר נמצאים אחר פסק בדין שבית המשפט שלהם שאמר שזו הייתה פקידה ודברים חמורים מאוד נאמרו על זה. אנחנו צריכים לראות, נעשה דין בלי ספק, כי הוא רצה למסור את ארץ ישראל, חלקים גדולים מאוד, זה היה תוכנית ההתכנסות שלו, אסור לשכוח. למה אני מצטט את גלעד שליט? גלעד שליט נחטף בכ"ט סיוון. זה היה יום שהמרגלים יצאו לדרך. אנחנו אסור לא נשכוח את העונשים שהמרגלים. השואה הייתה בי"ז אלול, שאז מתו המרגלים. החורבנות, בית ראשון, בית שני, בתשעה באב, אז באו המרגלים. שלושת הזמנים של המרגלים יש להם קשר לארץ ישראל. שיציאת המרגלים לדרך היה חפתי ציוון, בו המרגלים אחרי 40 יום של טיור, שטרו את ארץ ישראל, זה תשעה באב, והם מתו בעונש שלהם, העונש חמור מאוד היה בי"ז אלול. אם אנחנו מסתכלים על כל הדברים האלה, י"ז אלול פרצה מלחמת העולם השנייה, ובתשעה באב פרצה מלחמת העולם הראשונה. כל אלה הביאו בסופו של דבר לחיזוק היישוב היהודי. גם פה, נפילתו של אולמרט הביאה לכך שהתוכנית של התכנסות ולהפקיר את ארץ ישראל התבטלה. אז לכן ניקח את הדברים הללו ונבין אותם שסוריה, רוסיה, עונש לכל מי שעשה דברים לא ראויים,
קורה עכשיו. השלח את המלך האחרון, הנשיא האחרון של ארצות הברית יהיה כושי, ככה היא אמרה. איפה זה רמוז? רמוז בפסוק, אני חושב שכבר הזכרנו אותו הרבה פעמים, אני רוצה לחזור על הפסוק הזה עוד הפעם. כתוב, משנחי רגל השור והחמור. בספר ישעיהו כתוב, אומר הזוהר, שור זה משיח, מזכירה את הנושא של משיח ביוסף. אנחנו תמיד מזכירים את הזוהר השני. הזוהר אומר שחטא העגל היה שור וחמור. ישא וישמעאל, זאת אומרת, האסלאם והנצרות באו לעולם. הנה הוא גם נצרי וגם מוסלמי, הוא גם שור וגם חמור. כשהוא רצה להשפיל את הנציג של עם ישראל, הוא דיבר נגדו בצורה מושפלת, איך? רים את הרגליים, כתוב, משלחי רגל השור והחמור. בדיוק, וזה כנראה, בסוף של הדברים, אני אקריא מהפסוקים פה ביחזקאל למד ח', אני מבין שבאמת הדברים כעת עומדים בפני דברים גדולים מאוד. מה כתוב פה ביחזקאל למד ח'? אתה בן אדם, מנבא על גוג, אמרת כה אמר השם, מנהלי אליך גוג, נשיא, ראש, משך ותובל. במסכת מגילה כתוב, משך זה מסייה, אומר הפני משה, זה עם מדינה קוסקובית, זאת אומרת, רוסיה, כאן. עכשיו, הבטיחה ושתעליתי אותך מהקטי צפון, והקטי צפון, רוסיה שם, או גם הפרז הצפון מזרח לישראל, הקטי כשתך מידך, סבורך מידך פיל. אז כאן יש לנו גם רמז לדברים האלה, אם אנחנו סופרים כל עוד שביעית מהמילה נשיא, נשיא ראש משר ותובל, אז אנחנו מקבלים אובמה. זאת אומרת, מרמז גם פה שהוא קשור. הוא לא נלחם נגד איראן, מאפשר להם את הנשק האטומי. רוסיה ממש בנה את הכור האטומי של אמנם. וכתוב פה שראש משר רוסיה בנתה להם את הכור האטומי. עכשיו היא עובדת בשיתוף עם קוריאה הצפונית, גם כן מרכזי צפון, קוריאה הצפונית דווקא. אולי זה גם רמז לזה. וכאן יש לנו גם את רמז שאובמה לא עשה, שעכשיו היום או מחר יש משא ומתן עם איראן על הנשק האטומי שלה, על כל התוכנית הגרעין שלה, וזה שם אמריקה סולחת להם ומאפשרת להם להתקדם מאוד. ולכן חשוב מאוד לשים לב מה שקראתי במדרש, גיא בכור קורא להם נירון. זאת אומרת, האכזריות של נירון, אני לא יודעת למה הוא בחר דווקא את הנקודה הזאת, אבל הוא ממש קולה על המדרש, זה מה שכאן הפתיע אותי. ההשגחה פרטית כאן, שזה בדיוק מה שאני מקורא לכם, שאתה רואה שנפל נירון מזרחי שבדמשק, הפרסים הם שנתנו לאסנטרל כוח להחזיק מעמד עד יחד עם החיזבאללה שהם גם כן, עם הנציגים של איראן בעניין הזה. אז יכול להיות שכעת זה מה שעומד לפנינו, ולכן בתקשורת הרוסית שמעלים על נס כעת כל הזמן את השיחה של בנגה, של פעם, על סוריה, הם פוחדים מאוד מזה, שזה יכול להיות כעת שעומד להתקיים. אנחנו מצרפים את זה לכל הדברים הללו, ואנחנו יודעים שבשישית קולות, שביעית מלחמות, שביעית בן דוד בא. ואני חוזר על דברי בעל הקרניים שאמר, תשעה מי יודע, תשעה אני יודע, תשעה זה שנת תשע"ה, זה בדיוק המילה תשעה, שתשעה, שהשנה הבאה, תעלינו לטובה, תהיה שנה מיוחדת במינה, שכל העולם כולו כנראה, כי העולם הגיע לסופו, במיוחד אמריקה גרמה לסוף העולם. הנשיא של ארצות הברית, כשהוא זכה בבחירות הקודמות, בנאום הניצחון שלו דיבר על הפלות שיתיר ועל כתובה לזכרים. כשחזרנו אומרים ששלושה דברים הגויים עדיין שמרו, זה היה שלא כותבים כתובה לזכרים. הוא הפיל גם את הדבר האחרון שעדיין היה לגויים.
ממילא, והוא לא רק זה, הוא רוצה בכל העולם, ללחוץ כל העולם שיתירו את הליברליות הזאת, את ההפקרות הזאת, את השחיתות הזאת. הוא רוצה להוציא מאמריקה בשורה רעה לכל העולם כולו, להיות מושחתים כמו דור המבול, ועם דור המבול, שחוגים בזנות, באיזה גזל, ולהביא את העולם לזה, לכן, אז כנראה שזהו סוף ההיסטוריה הישנה, והשם יביא שזה כבר גאולה שלמה, ואנחנו נזכה לראות איך שכל העולם חוזר בתשובה, כמו שכתוב, אז הפוך אל עמים, שפה אמורה לקרוא כל עם בשם השם, ולעבודה שם, וכן אחד.